שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט או מילה גסה, והיום סקירה מקיפה על לייטלים סמארטד, כובע חכם בעל מה דופק ומה צעדים מובנה בכובע. הטכנולוגיה שהכובע הזה משתמש היא בלוטוס או אן פלאס, הוא משדר לשעונים וסלולריים התומכים כמובן בטכנולוגיות האלו, שזה בערך הכל היום. צילמתי סרטון שמדגים איך אני מצמד את הכובע לשעון. צילמתי מספר סרטים המשווים את הכובע, או בעצם את הצעדים ואת הדופק שהתקבל בכובע אל מול מדי דופק סטנדרטיים שנמצאים ברצועת החזה או שנמצאים בשעון עצמו. סך הכל הטכנולוגיה, זה מפתיע אולי, אבל הטכנולוגיה עובדת, פיתוח ישראלי, אז שפו. הרצועה או המצחייה עצמה היא רחבה וארוכה, מאוד כיף לרוץ עם כזה דבר. הסוללה עצמה נמצאת מאחורנית, צריך לנתק אותה, זה הגודל של הסוללה, די קטן, צריך לנתק את הסוללה מהכובע לפני שמחפשים. קיבוץ ידני בלבד, לא במכונה, ייבוש בצל, לא במייבש. חסרונות של הדבר הזה. אז אם אמרתי שהמצחייה מאוד ארוכה, אז היא גם מאוד מאוד עבה, אפשר להוריד פה 50% בשקט משטח, מהעובי של המצחייה. ברוחות, אולי בגלל העובי, זה פשוט מתחיל לרטוט. הטכנולוגיה הזאת מתאימה, בעצם הכובע מתאים רק לריצה, מי שרוצה אופניים, יש קסדה כזאת, יש גם מצחייה. אני הייתי מעדיף לקבל פשוט את המדופק והמצעדים במוצר אחד שאני יכול לבחור איפה לשים אותו, אבל זה מה שיש כרגע. המחיר לא זול, המחיר הוא 499 שקלים, מחיר לצרכן, כמובן שאפשר להציג את זה ביותר זול. אבל למי זה מתאים? אז א', זה מתאים לאנשים שאין להם בכלל שעונים, יש להם רק יש להם סלולרי, ואז בהחלט אופציה כזאת זה אופציה נחמדה. אנשים שהולכים, בהחלט הייתי ממליץ להם ללכת עם כזה דבר, גם כובע וגם מודד דופק וצעדים. אנשים שיש להם רצועת דופק ולא מסתדרים איתה, זה גם בא בחשבון. אני למשל לא יכול לרוץ עם הכובע הזה בחורף, כי בחורף אני סובל נורא מקור, אז יש לי כובע שסוגר לי את האוזניים, אז אני לא יכול לרוץ עם הכובע הזה. מחיר, כמו שאמרתי, יחסית יקר. סך הכל הטכנולוגיה עובדת, הכובע עובד, אבל הוא מקבל ממני המלצה ניטרלית. מי שרוצה, אני בהחלט יכול להמליץ על הטכנולוגיה. מי שזה מתאים לו מבחינת זה שזה כובע, בבקשה. תודה רבה.